אדוני, רצינו לשאול אותך מה מצב הבחירות היום לעומת שבועיים לפני. בבקשה. למען האמת, הסיבוב הזה, היות והוא סיבוב יותר קצר, מתמודדים בו רק שני מתמודדים, אז מבחינת העומסים ולחצי התנועה הם יותר מופחתים. באופן כללי הבחירות לטעמי, לפי ראות עיניים, מתנהלים בצורה דמוקרטית, בצורה נכונה, בצורה נבונה. אני שמח מאוד שתושבי בקה מנהלים את המערכה בצורה דמוקרטית, בצורה בוגרת. אני סמוך ובטוח שזו דוגמה טובה מאוד, כמו שאני ציפיתי, וככה לכן זה מתקיים. ואני סמוך ובטוח שהבחירות גם יסתיימו באופן הזה, ואני רוצה לקוות ולצפות שתושבי בקה יקבלו את תוצאות הבחירות באשר הם, מי שיבחר יבחר. ואני מאוד מאוד מקווה שלא יקרו תקריות כמו שקרה בג'ת עם ראש המועצה שם שהוא נפצע. אני מאוד מאוד מאמין בתושבי בקה, ואני סמוך ובטוח שהם יקבלו את תוצאות הבחירות באופן דמוקרטי. כמובן שאני שמח להיות כאן היום, האווירה כאן היא די חגיגית, די שמחה, די צבעונית, ואני מאחל לכל תושבי בקה ימים טובים, יפים, בריאות ואושר וחיים טובים. האם זה יותר, הפעם יותר קל מפעם שקודמת או יותר קשה? גם פעם שקודמת למען האמת זה לא היה קשה, זה היה בסדר. האנשים מתנהגים בסדר גמור, נשמעים להוראות הסדרנים, נשמעים להוראות המשטרה. המערכת היחסים היא מערכת של כבוד, מכבדים את השוטרים, מכבדים את הסדרנים. בסך הכל אני מאוד מאוד נהנה לעבור יחד עם תושבי בקה את הבחירות הדמוקרטיות, ובאמת זה יום של חגיגה לדמוקרטיה, ועוד פעם אני מאוד מאוד שמח להיות כאן. תודה רבה לך אדוני. غضب الاحلام بلدي وبيقولوا انال ونكون انال بلدنا خير وجمال وبيقولوا يقولوا شو هم يقولوا شوية صخر وتلال يا صخرة الفجر وعصر الندي يا غضب مصور بلدي الكرامي غضب والمحب غضب والغضب الاحلام بلدي وبيقولوا انال ونكون انال بلدنا خير وجمال وبيقولوا يقولوا شو هم يقولوا شوية صخر وتلال يا صخرة الفجر وعصر الندي يا بلدي يا طفل متوجع المعركة الغلي يا بلدي يا صغير بالحق الكبير وما بيعتدي يا بلدي غضب مصور بلدي الكرامي غضب والمحب غضب والغضب الاحلام بلدي وبيقولوا انال ونكون انال بلدنا